פעם היינו משהו, 12 המופלאים. לפקודת, למוטב בלבד, צ'קים. פעם, בלי החבורה שלנו. הבאת לי 12 צ'קים, יגאל. לא יכולת לזכור דירה. יופי. העתיד של הילד שלך בגן? הגננת טובה, הכל היה עלינו. שהיחידים שיהיו תחויים בגן הם אנחנו. שלוח את הילד שלך לחוג ג'ודו עם 12 צ'קים. לא יודע כמה כוח זה? סנסאי וסילי, צ'קים לכל השנה. אבל אז, לאומי הוציאו את השק הדיגיטלי, והכל נגמר. כלום. נאדה. דיגיטל זה להיפרד מפנקס הצ'קים. בלעדי באפליקציית לאומי ולראשונה בישראל. צ'ק דיגיטלי. ממלאים פרטים, בוחרים את מספר הצ'קים הרצוי, חותמים, מעבירים ו... זהו. דיגיטל זה לאומי.